עכשיו, לפני שנתפזר לכיתות, כמה מילים ככה באופן כללי. בית ספרנו הוא שדה פרחים, מלמדת בו קבוצת מורים, התומכים אחד בשני, עוזרים ומשתפים פעולה. בתוך קבוצת הפרחים, כל מורה היא פרח נעים, תסתכלו. המפיץ את ריחו המיוחד, מריח ונתרם מנכוחות חבריו. ועל כן, אנו רוצות להביע תודה גדולה לכל הפרחים שתרמו להצלחת המסיבה. לאתי המנהלת, לסיגל הסגנית. לכן צוות גננות, סייעות, אמיר ומשלימות, אם נחפש במילון הגדרה של שיתוף פעולה, נמצא בו את הפירוש חטיבה צעירה. התרומה וההשקעה בילדים ובתוצרים הם חלק בלתי נפרד משגרת יומכם. על כל אלה ועוד תודות ומיני ברכות. לך פנינה, יקרה סייעת בית שקד, שנבצר ממך להגיע היום בשל פטירתו של בעלך, מודים אנו על היוזמה להבאת היונים למסיבה, אשר התחברה לסיפור הבריאה. היונים אומנו כתחביב על ידו והופרחו בשמחות רבות. לימור היקרה, המון המון תודה על תשומת לב ומסירה, על עזרה ולמידה ומקצועיות הראויה להערכה רבה. יישר כוח, המשיכי לעשות את עבודתך נאמנה. גבי היקר, מאחורינו, תודה לך על האוזן הקשבת. אנו מודות, זה לא פשוט לעבוד עם מורות שכל היום רק מבקשות שכפולים, צילומים, חוט מעריך ועוד. את הכל אתה עושה בחיוך וברצון. רחלי ואיריס היקרות, תודה על הסיוע הרב בעמדת הריקודים והעידוד לאורך ימים. ליאת היקרה, תודה על מקצועיות רבה רבה. בזמן פה קצר ניצחת באופן פה נפלא על השיר בראשית ברא. ולכם הורים יקרים, לכל אחד יש את היום המיוחד שלו, ואתם הייתם חלק מהיום המיוחד ביותר שלנו. תודה. ואחרונים חביבים, ילדים יקרים, השקעתם מאמצים כה רבים, תרגלתם ריקודים, שירים ודקלומים אין ספור פעמים. היום אתם מקור לגאווה כי עשיתם עבודה נפלאה. טוב, אני מצטרפת כמובן, כל הכבוד לילדי א' שהיו מדהימים גם בחזרות וגם היום. וזה לא היה מסיבת סיום ו', שלא תטעו, זה היה א', אז כל הכבוד, הייתם מדהימים. ובהזדמנות הזאת להודות למורות א' ולכל צוות החטיבה הצעירה על עוד שנה של עשייה ורצינות והשפעה. יפה שנים על כולם. נתחזר לכיתות. אז הבוקר מתחיל, ולכולנו מתחילה לה חופשה. שימרו על עצמכם והכירו הרבה, בלו יותר וחזרו עם כוחות מחודשים לשנה חדשה. תודה. הילדים מקבלים מתנה, הם הכינו מתנה לכם שאתם תראו, כל ילד תכף יקבל. אז אני קודם כל אתן לחברי הוועד לדבר.